השלים, בהמשך יש להם מעיינות של נחל סין, יש בהם מים, המים לא רואים, לא רק לא לשתייה אלא גם לא לרחצה, כי על המים האלה מוזרמים מים מהשטיפה של הפוספטים, ולכן יש בהם חומרים רעילים, והמים לא שהם זורמים, ישנו את מעלה הקרבים הכתום שנסלל בתקופה הרומאית, כנראה מהשנייה השלישית לספירה, זה הזמן שבו נסלל מעלה הקרבים הרומי. הכביש, אם תשימו לב מצד שמאל, שרידי מיצד רומי, כתום. ומעלה הקרבים עולה במצלעה שמשמאלנו, וישנם מקומות שהוא חצוב בסלע, פרצו את מעלה העצמאות עד שגמרו לסלול, זה עוד לקח זמן. סביב 55, להבין את זה, רואים שמזווית מסוימת זה נראה כמו צפרדע, ומזווית אחרת, פול ועוד פיתול ועוד פיתול, תראו איזה יופי. המפעל של נחל צין, אנחנו רואים אותו, יש מפעל אורון, דברים של היהודים, אז פעם מישהו החליט לקרוא לזה אור הר, היום במפור זה נקרא הר צין. נחל גוב, שם למטה נחל גוב, למי שטייל כאן. בואו נתקרב כולנו, כל אלה ששם מבקרים קילומטר מפה לכיוון דרום מערב. מעבר לכביש הולך למצפה רמון, הקרבים, כן, מעלה הקרבים. קו הזה של נחל צין ממדבר צין, נגב, כן, מדרום, נגב זה דרום, כן, נגב זה מעלה הקרבים. אני ניסית ניסולנו, אמרתי לוצ'ה. נטשקה. ולכן למעלה למעלה אנחנו לא נעצור שם, כדי גירוי פילבנט, יא מנוגו מושי נמוגו, יש קוד דומה. Thank you.